לא יאמן, מתאים לירוק. מה זה? מה זה מה? השירה! אני לא שומעת שום דבר. פופאי, פופאי, פופאי. מה? אני נסיכת המעמקים. ברוך הבא לים הייסורים, פופאי. וואו, את בת ים אגדית במקרה? אם לכל סירונית יש מכסה, אני מקווה שאני לא המכסה. תשכח את כל הדאגה והצרות והמשימות. עזוב את הספינה והצטרף אליי. צלול אל תוך ההרפתקה והחופש בים הייסורים. וואו, איזה מזל שאינך אמיתית, אחרת הייתי מתפתה להתפתות מיד. פופאי, אני לא יפהפייה אמיתית. כן, את ממש לא. כלומר, לא, שזה אומר שכן. שזה אומר שככה זה במבט הפוך. במובן החיובי, פעמיים שלילי זה בעצם חיובי, זה הכל. ים הוא בית של כל ימיי, אז צא למסעות ותתמסר אליי. הים עשוי יותר מכל החברים, יש לו עומק וגם יופי וסודות בו נסתרים. יש אוצרות וספינות תרופות פה, אושר ושבר. טוב, מישהו מוכן לומר לי מה לכל הרוחות מתרחש כאן? וואו! זאת במקרה הזיה שאני מדמיין בזמן שאני חולם בהקיץ? אולי אכלתי יותר מדי קרקר בטעם טרד וזה גרם לי קלקול קיבה או מעיים. זה מדגדג. כדאי שתסתכלו לאן אתם שוחים. מה זה? איזה חיתוך, איזה גוון, ואיזו צלילות, יוצא מן הכלל. זה יהלום יקר ערך. צריך להסתיר את זה מאוליב. וואו! הים עשוי יותר מכל החברים, יש לו עומק ויופי וסודות סתרים. זה מהממלכה, עבודה אטלנטיס. נראה לי שזה סתם זיוף עלוב. הים עשוי יותר מכל החברים, יש לו עומק ויופי וסודות סתרים. באמת יהיה נהדר לגלות איפה אטלנטיס. תיכנע לתשוקה שלך, שכח אהבות אחרות, תנטוש את היבשה ותזכה באוצרות. בוא איתי ושכח את כולם. אשכח את כולם. איש אינו חשוב, רק אתה ואני. וגם אוליב. מה? היי פופאי! זאת אוליב שלי, היא חשובה. פופאי. פופאי, מה קרה, פופאי? היה לך יום קשה? כן, אפשר להגיד. אוי, יש צרות גדולות יותר, נכון? באמת? איבדתי את אבא שלי, איבדתי את החברה ואיבדתי את ידידי. ואז מצאתי את אבא שלי והוא אומר לי ללכת לאבדון. לא צריכים אותי פה. אני כאן למענך, אני צריכה אותך מאוד. ביחד נוכל לשלוט בכל ימי העולם. אני אהיה שוב שליטת על כשאתה לצידי. כולם יפחדו מפנינו, עליך רק להצטרף אליי. למה את רוצה אותי? כשאף אחד בעולם אינו רוצה אותי. היא ידעה. אוליב, בלוטו, פאפי, כולם בעולם יפנו לך עורף. רק לי אכפת ממך, תתמסר אליי. תתמסר לכוח ולחוויה שבים, הרי אתה מלאך. תהיה מה שאתה. וזה באמת כל מה שאתה. סוף סוף הניצחון יהיה שלי. נשק אותי, פופאי, נשיקה אחת ותוכל להיות שלי לנצח. נשק אותי. בסדר, מלכתי. ועכשיו הנבואה סוף סוף תתממש, פאפי. הבן שלך בידיי ואני אשלוט בים. ורק בשביל הכיף אני אנפץ אותך לרסיסים. לא תתנגד לי, פופאי. אתה שלי מהיום. אני לא אתנגד לך. אני שלך מהיום.